זמן לדו-קרב! ג'וי, תמשיך כבר לשחק. טוב, בבקשה, קשוחה אחת. ענק האבן שלי ינפץ את החסימה שלך. כן, תהיה, כאילו שלקלף העלוב הזה יש סיכוי נגד ענק האבן שלי. תיקני! כנראה באמת אין לי סיכוי. אולי אם אני אשתמש בקלף משב האור. מותר לעשות את זה? בטח, משב האור מפורר מפלצות אבן, מרסק אותם לחצץ. זה מפחית את נקודות החיים שלך לאפס, ג'וי, ושוב אתה מפסיד, כמו תמיד. אתה משחק ממש גרוע. טריסטן צודק, יוגי. אני גרוע. אני לא מצליח לנצח בדו-קרב מפלצות. מה קורה פה, יוגי? למה אני לא מנצח? תסביר לי איפה אני טועה. טוב, קודם נבדוק את החפיסה שלך. טוב. קח אותה. תודה. יש לי הרכב מנצח, יוגי? אי אפשר לנצח עם אלה. ג'וי, בחפיסה שלך יש רק מפלצות. נו בטח, הכנסתי אליה כל מפלצת חזקה שמצאתי. אבל המשחק עובד אחרת. דו-קרב מפלצות משלב בין קלפי מפלצות ובין קלפי קסם שמגבירים את הכוח שלהן. בלי קלפי קסם המפלצות שלך יפסידו בכל פעם. נו, רואה, דברים כאלה אני צריך לדעת, יוגי. אתה חייב לעזור לי ללמוד. סבא שלי הוא המומחה האמיתי במשפחה. אולי הוא יעזור. היי סבא, הבאתי לך תלמיד חדש. תלמיד? חשבתי, כיוון שאתה מבין גדול בדו-קרב מפלצות, אולי תוכל ללמד אותי. ללמד אותך? דו-קרב מפלצות הוא משחק מורכב. כן, אני יודע, תיה ניצחה אותי 3 פעמים ברציפות. בעצם תיה ניצחה אותך 5 פעמים רצופות. 5? אוי, לא. כן, אני יכול ללמד אותך להיות שחקן מצוין. אבל רק אם תהיה מוכן לבלות ימים ולילות באימונים מפרכים. קלי קלות. אם זו הגישה שלך, יכול להיות שאין טעם שאלמד אותך. כל הכבוד, חכם בלילה. בבקשה, יוגי, עזור לי לשכנע אותו. אני אעבוד קשה, אני מבטיח. תשמע, ג'וי, ללמד אותך דו-קרב מפלצות זה אתגר גדול מדי. אפילו בשביל סבא שלי. זה לא בלתי אפשרי. באמת, סבא? ג'וי, הוא כבר אמר לך שהוא לא יכול, ואם הוא לא יכול, הוא לא יכול. אני לא אמרתי שאני לא יכול, אבל אם כן, אתה חייב לעבוד קשה. אני אעשה הכל, אני מבטיח. טוב, אנחנו נתחיל מיד באימון, בחור צעיר, ותאמין לי, תחת חסותי אתה תלמד. טוב, אתה יודע מהי המפלצת החזקה במשחק? לא. והמפלצת הכי חלשה? לא. אז אתה בטח יודע מה זה קלף מלכודת, נכון? בערך, אני לא יודע. ערב טוב למעריצי הדו-קרב ול10 מיליונים הצופים בנו בבית, וברוכים הבאים לאצטדיון דו-קרב המפלצות, שהערב תוכרע בו האליפות האזורית של משחק דו-קרב המפלצות. מתוך 200 המתחרים שהתחרו בטורניר המרתוני הזה, נשארו רק 2 מתחרים. קבלו בבקשה את ויבל אנדרווד, החרק הלוחם, והיריב שלו, המדורג ראשון, רקס רפטור, דינוזאור הקרבות. נער חרק נגד פרצוף דינוזאור? איזה מין קרב זה? אני הייתי צריך להיות שם. אני יודעת שאתה מתאמן שבועות, אבל החבר'ה האלה הם ליגה אחרת. אתה עדיין לא מוכן. נו באמת. וחוץ מזה, אתה עייף כל כך שהעיניים שלך נעצמות כל הזמן. נדמה לי שהשיעורים של סבא היו קצת יותר מדי בשבילו. עייף מאוד, חייב לישון. אין לך זמן לשינה. באת הנה ללמוד דו-קרב מפלצות, או שבאת להשלים שעות שינה? זה באמת נכון מה שאומרים, נרדמת, הפסדת. כנראה השתגעתי כשחשבתי שאוכל ללמוד את המשחק הזה. השיעור מתחיל. מה? לא גמרנו? לא בזמן הקרוב, הצל. תפסיק להתלונן, ג'וי. אני יודע שעבדת הרבה וקשה, אבל אתה הופך להיות שחקן מצוין. אני ממש גאה בך. סבא, תודה. דרך אגב, יוגי, תהיה חבילה עבורך. חבילה? מה זה סבא? לא יודע, זה הגיע בדואר.
זה מאשליות תעשייתיות. אשליות תעשייתיות זו החברה שמייצרת את דו-קרב המפלצות. איזו סיבה יש להם לשלוח חבילה, יוגי? אני לא יודע. אולי נודע להם שניצחתי את אלוף העולם? אתה מתכוון לקייבה? כן, זה היה משחק לא רשמי, אבל קייבה נשר מן התחרות בגלל זה. שלוף את הקלף העלוב האחרון שלך ונגמור עם זה, יוגי. בחפיסה של סבא שלי אין קלפים עלובים, קייבה. היא מכילה את אקסודיה הגדול מכולם. לא יכול להיות. אקסודיה! להשמיד! כואב לי הראש רק מלשמוע את השם קייבה. וואו! חבר'ה, הרגע רקס מאח את וויביל. יוגי, הם שווים משהו בכלל? בטח, שניהם טיפוסים קשוחים מאוד. וויבל מתמחה בקלפי חרקים והוא אסטרטג מעולה. והשני רקס רפטור עם קלפי הדינוזאורים שלו. הוא משתמש בכוח שלהם כדי להמם את היריב שלו. חרקים קטנטנים מול דינוזאורים ענקיים? רפטור לוקח את זה בקלות. אני דווקא לא כל כך בטוח. בסדר, וויביל. עכשיו אתה אוכל של דינוזאורים. ורפטור משתמש בקלף החזק שבחפיסה שלו, דינוזאור דו-ראשי. נראה כאילו המשחק הזה נגמר כאן ועכשיו. חזרנו חובבי מפלצות, וכשהדינוזאור הדו-ראשי בשטח נראה שהדו-קרב כבר נגמר. תוכה! וכל מה שיש לי זה החרק הקטן והמסכן הזה. וויבל אנדרווד מגיב בקלף חרק בסיסי. הוא מפעיל חרק חלש מול דינוזאור ענקי. הוא ימעך אותו בשנייה. אולי, אבל אני לא הייתי מזלזל בוויבל. דו-ראשי! בוא ניקח את האליפות הזאת! דרוך עליהם! הכנסת את עצמך למלכודת שלי. נו טוב, איך מוח הדינוזאור הקטן שלך ידע? כשהיריב תוקף, המרבולת מתחילה. לא, זה קלף מלכודת! שנותן לדינוזאור שלך חיבוק שלא נגמר. לא, הדינוזאור שלי! ובזמן שהוא לחוד שם, אני אשדרג את החרק הבסיסי שלי בעזרת שריון עם תותח לייזר. כנראה הוא לא ממש חרק קטן וחלש, קוף! והדינוזאור נעלם. חרק ניצח אותי. מהפך מדהים לוויבל אנדרווד, האלוף החדש שלנו. וואו, הדינוזאור נמחץ על ידי חרק. ועכשיו כבוד גדול נפל בחלקו של האלוף החדש. מי שיעניק לו את גביע האליפות הוא היוצר של דו-קרב המפלצות והנשיא של אשליות תעשייתיות. גבירותיי ורבותיי ומתחרים יקרים, קבלו את מר מקסימיליאן פגסוס. ברכותיי. תודה. וכאלוף אזורי אני מזמין אותך להתחרות בתחרות חדשה שאני מקיים בממלכת הדו-קרב שלי. מר פגסוס, אחרי ההכרזה שלך הערב, אלפי משתתפים התקבצו אל ממלכת הדו-קרב. כן, ואני מקווה שהאירוע ימשוך אליו את אלה שמחזיקים בחפצי המילניום שאני מחפש. וזה מזכיר לי. החבילה נשלחה אל הנער כמו שהורית, אדוני. מצוין. כל ההתרגשות של האליפות, שכחת לפתוח את החבילה שלך, יוגי. מעניין מה זה. זו מין כפפה. וכוכבים? אולי יש הסבר בקלטת הוידאו. תכניס אותה ותסתכל. בסדר. ברכותיי, יוגי הקטן, אני הוא מקסימיליאן פגסוס. פגסוס? הוא היה כרגע בטלוויזיה. מקסימיליאן פגסוס המפורסם מברך את יוגי שלי. שמעתי עליך דברים מעניינים מאוד, יוגי.
הניצחון המרשים שלך על סטו קייבה סקרן אותי כל כך עד שהחלטתי לחקור בעצמי את יכולות המשחק המדהימות שלך. כאן ועכשיו נקיים דו-קרב מיוחד. נשחק במגבלות זמן של 15 דקות, וכשיגמר הזמן המתחרה בעל נקודות החיים הרבות יותר יהיה המנצח. אתה מוכן? מה? הוא לא באמת מתכוון שתשחק נגד קלטת וידאו? זה טירוף! לא, זה כסף. הכל נעשה חשוך וקר והאחרים לא זזים. מה עשית להם? לאן לקחת אותנו? אנחנו כבר לא בעולם שאתה מכיר, אבל אני אחזיר אתכם אחרי המשחק. אז בוא לשחק! הפעל את השעון והתחיל לשחק, פגסוס. בהחלט, בוא נתחיל. מתרגש יוגילה? בצדק. עוד לא התמודדת מול מתחרה כמוני. אתה אולי טוב, תהיה בטוח בזה. אבל אני אנצח אותך ואציל את החברים שלי. אתה לא תציל אף אחד עם הקלף הזה. איך? אמרתי לך שעוד לא התמודדת עם מישהו כמוני. אני יודע איזה מהלך תעשה לפני שאתה עושה אותו. ידיעה מראש של כל מהלך שלך נותנת לי יתרון ניכר, נכון יוגי? מה? למשל, אני יכול לצפות את המהלך הבא שלך ולהגיב עליו עם לוכד הדרקונים. הוא ימשוך את דרקון הקומורי מתוך הקלף שלך ויכלה אותו. לעולם הוא לא ישחק נגדי. זה מטורף! קודם הוא קורא את המחשבות שלי ואז הוא מקים לתחייה את המפלצות שבקלפים שלי. המימד שבו אנחנו נמצאים נקרא עולם הצללים. זה מקום היסטורי שבו ניתן לזמן מפלצות מדהימות, והבלתי אפשרי הוא אפשרי לגמרי. אבל דבר כזה לא יכול להיות. תגיד לי יוגי, אתה מאמין שיש קסם בקלפים האלה? אתה לא יודע? אתה המצאת אותם. ומה אם אומר לך שזה לא אני? מה? בזמנים קדומים המצרים קראו לו משחק הצללים. פרעונים נועזים היו מקיימים דו-קרב בממדים אחרים, כמו שאנחנו עושים עכשיו, אבל לא עם קלפים. הם נלחמו בעזרת מפלצות וקסמים אמיתיים. כוחות קסומים חזקים כל כך, עד שהמצרים איבדו את השליטה עליהם והעולם כמעט נחרב. זה סיפור מצוין, פגסוס, אבל המפלצות לא אמיתיות. ספר את זה לדרקון החלילן שלי. כשחליל תחיית המתים שלו משחרר את דרקון הקומורי שלך, אבל שם אותו בשליטתי. אני חייב לתקוף בחזרה! ניב הכסף! זה חם! כמו שאתה רואה יוגי, המפלצות האלה אמיתיות מאוד. וגם די מסוכנות. יוגילה, אתה ממש משעשע אותי. הצורה שבה אתה זועף ומזלזל, מטריס וחסר אונים כל כך, וכל כך לא מודע לכוחה של פירמידת המילניום שלך. מה? לפני 5,000 שנה, פרעה רב עוצמה קלה את הקסם של משחק הצללים. ואיך הדבר הזה קשור אליי? פרעה לחד את כוחות הקסם הכבירים האלה בתוך 7 חפצי מילניום מסתוריים. 7 חפצים? אתה מתכוון לכך הפירמידה היא אחת מהם? כן, ובא לחוד קסם מסתורי, קסם שיוכל לשנות את חייך לנצח, אם רק תדע לשחרר אותו. אבל למה אתה מספר לי את זה? למה? פשוט כי אני רוצה שתדע. אבל אולי דיברתי יותר מדי, וכיוון שהשעון מתקתק, אולי כדאי שנמשיך בדו-קרב הקטן שלנו. הוא צודק, הזמן נוזל ועדיין איני מבין אם הוא באמת קורא את המחשבות שלי, או שיש פה איזה תכסיס. אני צריך לנסות משהו, אולי לוחם הזומבי שלי. רגע אחד, בטוח שהוא יודע מה אני מתכנן, אבל איך? זה חייב להיות קשור לעין המוזרה שלו. זהו זה, נכון? העין המוזרה הזאת מאפשרת לו איכשהו לראות את הקלפים שביד שלי. אז לא משנה באיזה אני אבחר, תמיד הוא יהיה צעד אחד לפניי. אם ככה, יש לי רעיון. תזדרז קצת יוגילה, הזמן שלך נגמר. זכור את החברים שלך. פגסוס מצפה שאני אשחק עם אחד הקלפים שביד שלי. אבל מה אם אני אשתמש בקלף שאפילו אני עדיין לא ראיתי?
מה יקרה אם אני אשלוף קלף מתוך החפיסה בלי להסתכל עליו אפילו? אני כבר יודע שאתה עומד להשתמש בלוחם הזומבי, ואני כבר מתכנן להפעיל נגדו קלף מלכודת שגורם גם לזומבים לעשות את עצמם מתים. לא הפעם. אני מבין איך אתה עובד, פגסוס. אולי אתה יכול לראות את הקלף שביד שלי, אבל אתה לא יכול לראות קלף שנמצא בתוך החפיסה. הקלף הבא שלי הוא הקוסם הסגול. הקוסם הסגול הגדול והמפחיד. משחק כמה שתרצה, פגסוס, אבל הקוסם שלי ישמיד את הדרקון הזה. בבקשה, אם אתה חושב שזה יעזור. זה לא סתם יעזור, פגסוס. זה יקרב אותך אל ההפסד, ויקרב אותי להצלה של החברים שלי. אם אתה אומר בבקשה, תתחיל. קוסם סגול! מתקפת קסם אפל! איזה מהלך. כשהשתמשת בקוסם הסגול שלך, אפשרת לי לסדר אותך פעם נוספת. המשחק שלך עם הקלף הזה הבטיח את הניצחון שלי. לא. עוד נראה, יוגי. קלף נדיר מאוד. זה המחשב האימתני, ללא פנים. אני בכלל לא מכיר את הקלף הזה, אבל הקוסם הסגול שלי הוא אחד מקלפי הקסם החזקים במשחק. מה יקרה כשאני אשלב את המחשב ללא פנים שלי עם עין האשליות הנדירה לא פחות? קוסם סגול! קסם אפל! תקוף! קוסם סגול! הפקודה שלי לא משפיעה עליו. המחשב שלו היה אמור להיות מושמד, אבל הוא עדיין כאן, והזמן עומד להיגמר. נשארו לי רק 300 נקודות חיים, אבל רק מפני שפגסוס משתעשע איתי. אני חייב למצוא דרך לנצח אותו בעזרת השיטות שלו. פגסוס מכיר כל מיני תכסיסים, אבל חייבת להיות דרך להביס אותו. אני חייב לסמוך על הקלפים של סבא. אני תוקף את החבורה שלך עם הלוחם הקלטי שלי. הלוחם הנועז הזה יחתוך את המחשב שלך לחתיכות. נכון, הלוחם שלך נועז, אבל שוב, אתה לא מעריך מספיק את הכוח הרב של עין האשליות שלי. לא! מתקפת קסם אפל. זה לא יכול להיות! למחשב ללא פנים אין כוחות קסם אפלים. לא! הקוסם הסגול שלי תקף אותי. פגסוס שולט בו עם עין האשליות שלו. אבל אם הוא משתמש בקסם שלה כדי לשלוט בקוסם שלי, מה מגן על המחשב שלו? נו יוגי, הזמן שלנו כמעט נגמר. מכיוון שלי יש יותר נקודות מאשר לך, כנראה שאני המנצח. הזמן עוד לא נגמר, פגסוס. השארת את המחשב ללא פנים שלך חשוף לפגיעות. מזמנת הגולגולת! תקפי! טוב, נגמר לנו הזמן, אבל זה היה קרוב, אה? אם היית מצליח להשלים את המתקפה, הייתי מפסיד. אבל ניצחתי, נכון? היום הבנתי את גודל הכישרון שלך, יוגי מוטו, ובפעם הבאה שנתמודד, נשחק על דברים חשובים יותר, זה בטוח. לא רוצה לשחק מולך. אתה מניח שאתה יכול לבחור בזה, אבל אתה לא. כי גם ברשותי נמצא אחד משבעת חפצי המילניום, עין המילניום רבת העוצמה. עין המילניום? בדיוק, יוגילה. ועכשיו אני אראה לך את היכולת האמיתית של הקסם שלה. אתה מבין, הבנתי שעם קצת שכנוע, כל אחד יסכים לשחק מולי. מה? יוגי! סבא! כן, אנחנו נשחק שוב, יוגי. אחרת איך תקבל בחזרה את הנשמה של סבא שלך? סבא! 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 סבא!